הפועל תל אביב וקריית שמונה, המשחק הזה יוצא לדרך כאשר הפועל תל אביב בתלבושת האדומה תפתח, היא תתקוף את השער שמשמאל, שערו של השוער המצטיין של הליגה דני עמוס, ספג עד עכשיו 13 שערים, זה לא דומה לשום דבר בשום קבוצה אחרת, וזה אומר כמובן שההגנה של קריית שמונה היא ההגנה הכי טובה בליגה. דוד סולארי עם הכדור החופשי הזה, מצב טוב, והכדור הזה כמעט נכנס של אזולאי. סולארי נכנס למצב, אזולאי מאמר על בעיטה, אורמוש, שמע, זה נעצר הכדור הזה יפה, וזה יכול להיות מצב לגול. גורדנה מול השער, גורדנה, והכדור נכנס, ושער של גורדנה, 1-0 הפועל תל אביב. רועי גורדנה עם שער מספר 2 השנה, מקבל כדור מול הגנה מפוררת, כל קריית שמונה עם הפרצוף קדימה להתקפה, וכדור אחד שמגיע לשני שחקנים מול אחד. גורדנה בועט את הכדור, האמת עמוס צריך לקחת אותו. השם הבלעדי בשער דני עמוס. תראה, זה קורה, התקפה מוזרה של הפועל תל אביב, הרחקת כדור סתמית, מצא את קריית שמונה חשופה מאוד בחלק האחורי, 2 שחקנים בלבד, הרבה שחקנים בלבן. אנג'ובו נותן הכדור לרוטשט, שולח את זה פנימה, כדור טוב, וסולארי, יש! יופי של שער של סולארי, 1-1 בדקה 43 של המשחק. דוד סולארי מגיע. האם יש פה נבדל? השאלה מי מקבל את הכדור. סולארי לא בנבדל, הוא היחיד מכולם. צריך לראות את זה עוד פעם, יורם. אני חושב שהוא היחיד מכולם בקו אחד, אנחנו נראה את זה שוב עוד מעט. שחקני הפועל מרימים את היד, אומרים אופסייד, אבל השופט מורה להמשיך. עבדולוברה לא מרים את הדגל, ודוד סולארי כובש את הרביעי שלו לעונה. קודם כל כדור מצוין של רוטשט לכיוון של סולארי, והוא כמו שחקן גדול מקפיץ מעל הדל, לא נותן לו שום סיכוי. לדוד סולארי כעת, טוב לרוטשט, רוטשט שולח פנימה, כדור נהדר לאבוחצירא, איזה גול! הללויה! איזה שער נהדר של קריית שמונה, איזה שער של שמעון אבוחצירא. הם רצים לרן בן שמעון כדי לנשק אותו ולחבק אותו, שער גדול. תראו את רוטשט, איזו מסירת עומק לאבוחצירא, ואבוחצירא יורה פנימה וכובש את ה-12 שלו. שער נהדר של אבוחצירא, סיבוב של חלוץ גדול. כל שחקן שמקבל את הכדור. הנה סולארי מנסה מטווח רחוק, הכדור מפתיע שלו, עדל עודף לקרן, כדור טוב של סולארי. אבוטבול לבט את זה. קרוב לוודאי. אבוטבול, איזה שער! איזה שער של שי אבוטבול! איזה הללויה, זה הללויה! גולסו! תראו איך הכדור הזה מסתובב, אין שוער בעולם שלוקח, פשוט שער גדול של שי אבוטבול, והפועל תל אביב משווה. תשמע, אזולאי, טיבי, אבוחצירא, צדק, עצירה גדולה של עדל ברפלקס, שולר פה, שושן פה, דמרי ברחבה, גם בדיר. אבוטבול מסובב את זה יפה לעבר בדיר נוגח, ועמוס מציל שער בטוח. גדולה, וואו. איזה נגיחה מצוינת של בדיר ועצירה גדולה של עמוס. אבוחצירא מוסיף את הרביעי, סולארי מנסה להחזיר לו את הכדור, אבוחצירא מקבל את זה במקום, אבוחצירא, ועצירה נהדרת של עדל, עדיין לא נגמר, עכשיו כן. נגמר 2-2 אחרי משחק כדורגל משובח. דני, שמע, היה כיף גדול, 4 שערים, במיוחד המחצית השנייה הייתה תוססת עם הרבה מאוד אירועים ליד 2 השערים. בסך הכל נהנינו ממשחק טוב, יורם, אני מאוד נהניתי.